Așa. שלום לכולם ולכולן. תודה שהצטרפתם. זיכרון בסלון היא יוזמה חברתית המאפשרת לציין את ערב יום השואה בצורה משמעותית. בסלון הבית, בין משפחה וחברים. השנה בשל המצב אנחנו כאן בזום. נמצאת איתנו הגברת ז'וז'י קסטנר, שתספר את סיפורו הייחודי של אביה, דוקטור ישראל קסטנר. שמי תל אביב וידריך. אני, בהמשך הערב הצטרף אלינו גם חוקר השואה אריה ברנע, שכעת נמצא בהרצאה אחרת. תנועת דרכנו מארחת את זיכרון בסלון גם בעמוד הפייסבוק בלייב. שלום לכל המשתתפים והמשתתפות, ותודה שאתם צופים בערב זה. משפחת אבי ניצלה ברכבת ההצלה של קסטנר, ושמעתי רבות את שמו בבית. דוקטור ישראל קסטנר מארגן פעולות ההצלה, וחבר ועד ההצלה והעזרה בבודפסט. שמעתי על רכבת שלא הגיעה ישר ליעדה, שוויץ, אלא למחנה ברגן בלזן. דודתי ודודי מספרים לי על הימים שלהם בתור ילדים במחנה. על המשפט של קסטנר שבו הוא אשם בשיתוף פעולה עם הנאצים, ועל כך שנרצח בתל אביב, מחוץ לביתו לאחר המשפט, וגם על כך שזוכה מכל האשמות רק לאחר מכן. מדי שנה אנחנו מגיעים עם מאות צאצאים של ניצולים מהרכבת, להזכרה מחוץ לביתו בתל אביב. ביניהם גם ניצולים שהיו יתומים שעלו לרכבת, ומשפחות ובודדים. את הערב יפתח יאיה פינק, מנכ"ל תנועת דרכנו. בבקשה. טוב, אז תודה רבה לתל אביב ותודה רבה לכל מי שהצטרף. אני חושב שיום השואה שאנחנו נמצאים עכשיו ממש בצטו אוטוטו, אחד מהלקחים הכי חשובים שלו זה הידיעה שכל בני האדם נבראו בצלם אלוקים. ובזה שדווקא אנחנו כיהודים שעברנו את השואה, את האירוע החמור ביותר בתולדות האנושות, והעם שלנו הפך שם לאפר, דווקא אנחנו הצלחנו לקום מתוך האפר משואה לתקומה, והצלחנו להקים מדינה לתפארת. ובגלל, אני חושב שהשואה תמה עלינו לא רק את החובה לזכור את ששת המיליונים, אלא גם תמה עלינו חובה מוסרית להתייחס לכל בני האדם כשווים, חובה מוסרית לדעת איך להתייחס לגרים, לזרים, לפליטים, לאנשים ולעמים שקשה להם, דווקא בגלל שלנו לא עזרו בימים של שהיינו כל כך זקוקים לזה. אני חושב שעכשיו שיש לנו מדינה ריבונית וחזקה וגאה, אנחנו צריכים בעניין הזה לשמש אור לגויים. וגם אני חושב שהסיפור של קסטנר, שהוא סיפור שיש בו מחלוקת בתוך מדינת ישראל, אנחנו כתנועה רואים חשיבות במחלוקות שהן לשם שמיים, וגם חשיבות בזה שנדע גם לעבוד ולחיות ביחד ביום שאחרי. זהו, תנועת דרכנו היא תנועה שמנסה לקדם את הערכים של הרוב המתון, ואנחנו פועלים במשך כל השנה, ואם תרצו להצטרף אלינו למגוון הרחב של הפעילויות שיש לנו, אז כמובן יהיה אפשר לעשות את זה אחרי ההרצאה באתר שלנו ובפייסבוק. שוב, תודה רבה לכולכם שהצטרפתם, ועכשיו הבמה של גברת קסטנר. ערב טוב לגברת קסטנר, תודה שאת כאן. ראשית, מה את היית רוצה לשתף אותנו? ועל אבא שלך גם כאבא. לפני שאני מתחילה לשתף אתכם ואתכם כאבא, כל פעם כשאני שומעת את המילה מחלוקת, במה שנוגע למבצע הצלה של אבא, אני פשוט
סמרות צערותיי. מבצע הצלה שהציל אלפים כל כך רבים של אנשים, שחיים היום בכל העולם, אם על צאצאיהם לשלישים ולרבעים, איך זה יכול להיות מעורר מחלוקת? כשאנחנו רוצים להציל את השבועים מעזה, אנחנו נוסעים לנוסעים עם החמאס או עם השוויצרים. היהודים היו שבועים בידי הגרמנים. על מנת להציל אותם, משא ומתן היה עם הגרמנים. ולא חיפשנו, לא לחפש את המטבע מתחת לפנס, אלא איפה שהוא נמצא. זה דבר ראשון. עכשיו, אני אספר לכם בכמה משפטים כל הסיפור של ההצלה, ואחר כך נעבור לפסים האישיים, ואריה ברנאל יוסיף אחר כך, ואני אשמח מאוד לשאלות, כי זה ייתן לי כיוון, כאילו איזה תחום מכל המעשה הצלה מעניין אתכם. כשפרצה מלחמת העולם, עוד לפני כן, כשהיטלר עלה לשלטון וההורים שלי נישאו, אבא שלי הבין לאן נושבת הרוח. עד כדי כך שהוא סרב להקים משפחה. הוא אמר שעכשיו ליהודים אסור להוליד ילדים. והוא נולד וגדל בקלוז' יחד עם אמא שלי, והם עברו לבודפשט, ומיד זמן קצר לאחר מכן הקימו את הוועדת עזרה והצלה, שהתפקיד שלה היה להציל יהודים. בשנים הראשונות הם עזרו ליהודים, לפליטים שהגיעו מפולין, יוגוסלביה, צ'כוסלובקיה, מכל המדינות, כי היה ידוע שהונגריה, בהיותה בת ברית של הנאצים, היא לא כבושה על ידיהם. ב-19 במרץ 1944, כשהנאצים פלשו להונגריה, אנשי הוועדה הבינו שהמעשה הצלה שהם עשו בשיתוף עם תנועות הנוער, היחידנים לא יספיקו. הם חלקו ביניהם את העבודה, חלקם דיברו עם השלטונות ההונגריים, ואבא שלי, דוקטור קסטנר והנזי ברנד, קיבלו את התפקיד ליצור קשר עם, עם הגרמנים. ואז בא להזכיר לכם את הסיטואציה, הימים שכבר היה ברור שהגרמנים עומדים להפסיד במלחמה, והם מיד חשבו לנצל את המצב על מנת לגייס כמה שאפשר יותר קצינים נאצים לעזור להם בהצלת יהודים, בהבטחה שיעידו לטובתם אחרי המלחמה. היה עוד פן אחד לדיונים עם הנאצים, הימלר, הסגן של היטלר, רצה להציל את אורו ואת גרמניה, והוא חשב לעשות הפיכה, לקחת את השלטון בגרמניה, ולכרות ברית עם המעצמות המערביות נגד הרוסים. הזוי, אבל זה היה המצב. במסגרת התוכנית הגרנדיוזית הזאת, הוא הטיל על אייכמן להציע לוועדה את התוכנית של סחורה תמורת דם, שהם מוכנים להציל, לשחרר מיליון יהודים, תמורת 10,000 מסעיות וקפה וסוכר וסבון. ההצעה הזאת הוטלה על כתפיו של יואל ברנד, שנשלח לפושטה, להיפגש עם דרך התנועה הציונית, עם הנציגים של בעלות הברית המערביות,
קסטנר נשאר בבודפשט יחד עם הנסי ברנד להמשיך לדון עם הגרמנים. ואז קסטנר אמר לאייכמן, תראה, עד עכשיו לא אפשרת לאף יהודי להימלט מציפורניך. איך אנחנו יכולים לשכנע את הבריטים ואת האמריקאים שאתה מוכן לתת מיליון יהודים? כך נולד הרעיון של מה שנקרא לימים רכבת קסטנר. נראה לי שיש את זה דבר. הרעיון של רכבת קסטנר. בהתחלה אייכמן הסכים ל-600, ובמשך הזמן נוספו עוד ועוד ועוד, והיו בערך בין 1,700 ל-2,000 של הרכבת. אין מספרים מדויקים, משום שהיו אנשים שהיו לרכבת וברגע האחרון חששו, אז הם ירדו מהרכבת, והיו כל מיני שעלו על הרכבת מבלי שהם נרשמו. אחת הדוגמאות הנכדות עם האחים וויינברג, הם היו זוג ילדים יתומים בין 3.5 ו-5, שהדודה שלהם הדריכה אותם מפולין, והיא שמעה לרכבת, אז היא פשוט זרקה אותם על הרכבת. ללא כחל וסטרק, היא פשוט הניחה אותם על הרכבת, היא עצמה לא עלתה על הרכבת. והייתה קבוצה מאוד גדולה של ילדים יתומים מפולין ומרחבי אירופה. את הרכב הנוסעים על הרכבת, הוא היה כך. תנועות הנוער קיבלו כך וכך מקומות, וראשי תנועות הנוער החליטו מי מהאנשים שלהם יעלו על הרכבת, וזה מהשומר הצעיר ועד ביתר. הייתה קבוצה של עשירי בודפשט שהם שילמו את הכופר עבור הרכבת, הייתה קבוצה של בני משפחות של חברי הוועדה, במשפחה שלי היו 17 אנשים על הרכבת, אמא שלי, סבותיי, וסך כל 17 איש מהמשפחה שלנו היו על הרכבת. הייתה קבוצה גדולה של חרדים, של הרבי סטטמן, והפמליה שלו. ואבא שלי קרא לרכבת תיבת נוח, והוא דאג שיהיו על הרכבת אומנים, מכל המינים, ציירים, מוזיקאים, שחקני תיאטרון. ובסופו של דבר הרכבת יצאה לדרכה. מכיוון שעל רכבת היו קרובי המשפחה של חברי הוועדה, שלחו אותם לברגן-בלזן למחנה הריכוז בתור, איך זה נקרא, זו להם המילה. ניסוי, ניסיון, בדיקה. לא, לא, לא מספיקים. הם היו, פשוט ברכה לי כרגע המילה, על מנת להבטיח שברנד יחזור מטורקיה, מקושטה, אז החזיק אותם כבני ערובה, זאת המילה שחפרה לי. הם הוחזקו בברגן-בלזן כבני ערובה. זה היה החלק הראשון, זה כאילו החלום הראווה של מעשה ההצלה. בנוסף, רכבת של בערך בין 18 ל-20 אלף יהודים הועברה במקום לאושוויץ עיירה קטנה ליד וינה לשטרסוף, כאילו מחנה עבודה, והם נשארו שם תום המלחמה. היו עוד הרבה מאוד מעשי הצלה פרטניים שאבא שלי הציל אותם. לפני שנתיים הייתי בזיכרון בסלון, וליד כל החבר'ה הצעירים הייתה איזו גברת מאוד מבוגרת. וכשסיימתי לדבר, אז היא קמה ואמרה שהיא גם ניצולה של קסטנר, והיא סיפרה שהוא הציל אותם 3 פעמים. הוא נקלע לעיר דברצל בהונגריה, ובדיוק הם חזרו מחופשת הפסח, מקרובים שלהם בפריפריה. וברגע שהם חזרו לדברצל הם נעצרו,
וקסטנר שהיה היה בסביבה, אני לא יודעת בדיוק איפה הוא נקלע, שם הוא הציל אותם, וכך שלוש פעמים שהם נעצרו, קסטנר הציל אותם, והם היו זרים לו לחלוטין. הוא לא הכיר אותם, לא לפני ולא מאז. אז היו הרבה הצלות כאלה פרטניות של במשך של זמן, אבל ההצלות הגדולות היו, חוץ מהרכבת ושטרסוף, זה היה ההצלה של אנשים שנשארו במחנות הריכוז. בברגן-בלזן היו 60,000 איש. אבא שלי, יחד עם הקצין קורט בשר, נסעו לברגן-בלזן, וקורט בשר נתן הוראה לשומרי המחנה לעזוב, ולא למלא את הפקודה של היטלר לרצוח את יושבי המחנה, ולהשמיד את המחנה על מנת שלא יישארו עדויות. זה היה בברגן-בלזן, טרזיינשטאט, פלוסנברג, מטהאוזן, ועוד שניים שאני אף פעם לא זוכרת את השם שלהם. רק בברגן-בלזן ניצלו בזכות זה 60,000 איש. אומנם אחר כך רבים נפטרו מטיפוס, אבל כשהשומרים עזבו היו שם 60,000 איש. את הסיפור של מטהאוזן סיפר לי הקצין הנאצי קורט בשר. הוא סיפר שהוא היה בדרך עם אבא שלי לטרזיינשטאט למסור את המסמכים לשומרים שיעזבו את המחנה. הוא קיבל הודעה שעומדים לפוצץ את מטהאוזן על יושביו, מתחת לאדמה במטהאוזן היה מצבור נשק ענקי. והרעיון היה שגם המחנה וגם הנשק שלו ייפול לידיים של בעלות הברית. אז הוא שלח את אבא שלי לבד לטרזיינשטאט עם המסמכים החתומים, והוא בעצמו נסע למטהאוזן. הוא סיפר לי שהוא הגיע שעה וחצי לפני שעת השין, לפני שם הוא לפוצץ את המחנה. עכשיו אני אעבור לנושא של העדויות לטובת הקטינים הנאצים. אני יודעת במיוחד בימינו אלו שמילה של אדם או הבטחה של אדם או של מוסד היא לא שווה. ראה את ראשי המפלגות שהבטיחו לא לשבת בממשלה של אדם שנאשם בפלילים ועומדת לקום ממשלה מושחתת ואיומה כזאת. אצל אבא שלי מילה הייתה מילה. אם הוא הבטיח, הוא מקיים. הוא העיד לטובת ארבעה קצינים שעזרו לו בהצלה. כולם הוצאו להורג בכליה. העדות של אבא שלי לא עזרה להם. קורט בשר מעולם לא עמד למשפט. עוד לפני שהוא עזר לאבא שלי, הוא עזר לקבוצה של יהודי סלובקיה, הוא הציל אותם והיו לו עוד הצלות לזכותו, כך שהוא מעולם לא הועמד למשפט. כך שאבא שלי לא העיד לטובתו, הוא נתן תצהיר שבו הוא מפרט, דרך אגב, התצהיר הזה מופיע בספר שאבא שלי כתב, שהיום גם מתורגם לאנגלית ביד השם, וגם בגרמנית, הדוח שאבא שלי כתב על פעולות ועדת העזרה והצלה, שהוגש לקונגרס הציוני בבאזל, עם תום המלחמה, וזה בקצרה. אחר כך עלינו ארצה, אני הייתי בשנתיים, אבא שלי עיתונאי, פוליטיקאי, דוקטור למשפטים, עניינה אותו הפוליטיקה יותר מאשר המשפטים, הוא היה לימים מועמד של מפאי לכנסת, והיה דובר משרד המסחר והתעשייה. פמפלט של אדם בשם גרינווייד, שכתב חדשות לבקרים, הוא כתב כל מיני פמפלטים כאלה, כל מיני על אנשי מפאי, ואף פעם לא התייחסו ברצינות. הוא היה שם אותם בתיבות הדואר של מקריו בירושלים. אף פעם אף אחד לא התייחס לזה. כשהוא כתב פמפלט נגד קסטנר, שהתחיל במילים, ריח פגר עולה מנחיריי, את הדוקטור קסטנר יש להשמיד, זה פתאום החליטו שזה חשוב. היועץ המשפטי לממשלה דאז, חיים כהן, החליט שאבא שלי לא יכול להמשיך לחיים
כעובד ממשלה, עובד ממשלתי, כל עוד עומדת מול נגדו האשמה שכזו. המדינה הגישה משפט נגד מלכיאי גרינוולד. זה מעולם לא היה משפט קסטנר, זה היה משפט גרינוולד. שאבא שלי היה אמור להיות עד, והפך להיות נאשם מבלי שהתאפשר לו להגן על עצמו. המשפט נערך בנוכחות שופט יחיד, שגם זאת שערוריה של דיני נפשות, מנוכחות שופט יחיד. מימין הלוי קבע שאבא שלי שתף פעולה עם הנאצים, ובזה מחר את נשמתו לסרטן. אבא שלי, זאת אומרת, המדינה הראה לבית המשפט העליון, שישב בהרכב של 5 שופטים, שקבע שקסטנר עשה להצלה בלבד. זה לא עזר לו, כי שבועות לפני פסק הדין של בית המשפט העליון, אבא שלי נוצח ליד הבית. זה פחות או יותר הסיפור. עכשיו אני אשמח לענות על שאלות. עכשיו, מה שאני רוצה להגיד, אין שאלה חצופה, אפשר לשאול הכל ולומר הכל, ואני אענה כמיטב יכולתי. תודה רבה שאת ככה משתפת וגם אומרת את הדברים האלו. נכתבו כאן בצ'אט, ואתם גם מוזמנים ומוזמנות לכתוב עוד שאלות בצ'אט. יש כאן גם כמה ששיתפו אותנו. דגנית ברגמן כתבה, איך חוויתם כמשפחה את האשמתו בבגידה וסחר בחיי יהודים? האם הייתם בארץ? כיצד התמודדתם ברמה האישית או החברתית? ברמה החברתית זה היה קשה, כי כל החברים התחילו לנטוש, אפילו אני הייתי רגילה שבאים לבקר המון ניצולים, אלפים של ניצולים לא יודעים שהם חווים את חייו לקסטנר. אבל לפחות נוסעי הרכבת ידעו, כי היא נקרא הרכבת קסטנר, וכשהייתי ילדה, הם היו באים לבקר. קודם כל, הדירה שגרנו בה נרכשה בעזרת תרומות של הניצולים, כי עלינו לארץ בחוסר כל. ואני הייתי רגילה שהניצולים באים, הם מספרים לי איזה אבא גיבור היה לי ויש לי, וכאילו מספרים לי שהם חיים בזכותו, כך שככה גדלתי עד המשפט. איך תפנית נהייתה במשפט והתחילו להאשים את אבא, אז החברים לאט לאט נעלמו, והמצוקה של אבא הייתה מאוד גדולה. בנוכחותי, הוא לא אמר את זה, אבל דודי סיפר לי שכשהוא שכב על ערס דווי אחרי שהוא נורא, אז הוא שאל הרבה פעמים, כאילו, למה הם עשו לי את זה? אבל כל עוד הוא היה בחיים, אז תקשיבו, הוא לא יכול היה לעלות על אוטובוס, הוא הלך לקנות עיתון, אז ירקו בפניו. זה לא היה קל, אבל בראש מורם ובגאווה עצומה על מעשה הצלה הגדול שהוא עשה. האם את היית מודעת שלמעשה הוא אימר על נפשו ולא עלה על הרכבת כדי להציל ולא הצטרף גם לאותה רכבת? לא הבנתי את השאלה. אני הבנתי שהוא לא עלה על הרכבת שהגיעה לברגן בלזן, והאם את היית מודעת לזה שהוא אימר על נפשו? בוודאי. הוא אפילו, כשהרכבת כבר הגיעה לשוויץ, אז הוא עבר את הגבול לשוויץ, על מנת לראות שאימא שלו ואשתו וכולם בסדר, ואימא שלי סיפרה שהפעם היחידה שהיא הפצירה בו להישאר איתה ולא לחזור לגרמניה, זה היה כשעה הזאת כשהוא בא לוודא שהם בסדר, הוא חזר לגרמניה ולאירופה המפגזת להמשיך במעשה הצלה.
האם את... דרך אגב, יש עוד רכבת אחת שאני רוצה לספר עליה, שהיא לפני לא הרבה שנים התגלגל לסיפור לפתחנו, באחת ההזכרות הגיעה גברת הולנדית, מבוגרת, שסיפרה שהיא לא ידעה עד לאחרונה מי הציל אותה. אחת הרכבות, קסטנר פשוט בא עם מסמכים חתומים על ידי בכר לתחנת הרכבת, ושלחו את הרכבת לסיבוב באירופה, מתחנה לתחנה לתחנה לתחנה, נקרא רכבת העבודה, כי הם לא הגיעו לאף תחנה עד סוף המלחמה. במשך שבועות הם נסעו מתחנה לתחנה, וכל פעם היו פקודות לשלוח אותם למקום אחר, וככה הם ניצלו. היהודים שהיו על הרכבת היו חלקם הונגרים וחלקם הולנדים. וזו הגברת שבאה אז להזכרה לספר את הסיפור שלה. עכשיו, זה היה ברור שהוא מסכן את נפשו, זה היה... הוא גם האמת די חשב שהוא, אם הגרמנים לא יהרגו אותו, אז הוא יהרג במסעות שלו ברחבי גרמניה, בין המחנות. גרמניה הייתה, כל אירופה הייתה מופגזת על ידי בעלות הברית והרוסים, כאילו, ללא הרף. אם כן, אז האם את גדלת בתחושה שהוא גיבור, או שהרצח ערער זאת? גדלתי בהרגשה שהוא גיבור ושום דבר מעולם לא ערער זאת. אני כל השנים מקבלת מכתבים ותמונות מאנשים שהוא הציל את חייהם. כן. גם כאן גם בקבוצה... גם צריך להקים אותו. בבקשה? תמשיכי, בבקשה. אני אומרת, גם בינתיים לא שאלו אותי כאילו איך הוא היה בתור אבא, איך הוא היה בתור בן אדם. הוא היה בן אדם מדהים. הוא היה חתיך עולמי, קריזמטי מאוד. כשהוא היה נכנס לאולם של מלא אנשים, אז נהיה לחשוש, גם לפני המשפט, כאילו... הייתה לו נוכחות מדהימה. הוא היה משכיל מאוד, קורא ספר אב וכרס בשעתיים, דיבר שבע שפות, גם קרא וכתב. ומי שהכיר אותו לא יכול היה לטעות בו, כי הוא היה בן אדם מדהים בכל קנה מידה. זה נשמע כך, גם בקבוצה כאן שיתפו אותנו סיפורים של צאצאים של ניצולים. נועה ישראלי כותבת בצ'אט, קסנר הציל גם את משפחתי, בזכותו אני בחיים. הוא נתן לסבתא שלי כרטיסים לרכבת והיא לא רצתה לעלות לפני שידעה מה עם הבן שלה ובעלה. קסנר ניסה לברר וגילה ששלחו אותם למחנה עבודה בגבול אוסטריה. הוא נסע לשם להוציא אותם, אך הם כבר נשלחו לאושוויץ. סבתא שלי ביקשה לחכות לראות אולי יחזרו ונתנה את הכרטיסים לאחיה. קסנר הבטיח לה שהיא תצא ברכבת הבאה שכבר לא יצאה. אבל הוא עדיין הציל אותם, כי הוא הוציא אותם מהגטו בבודפסט למקום ממנו הן יצאו לרכבות, ומשם ירדו למחתרת ולא חזרו לגטו יותר. בנוסף גם יהודה בר כתב, רציתי להגיד תודה למשפחת קסנר. על הצלתו של אבא שלי, שהגיע כילד לרכבת, לאחר שנודע שילד אחר בן גילו לא הגיע לרכבת, אבא קיבל את השם ליאון, שמו של הילד השני, וניצל. נשאלת פה גם השאלה, האם נכונה הטענה שההצלה הייתה סלקטיבית ויועדה רק לבעלי ממון? הרי ציינתי שהרכבת, ה-20 אלף שהגיעו לשטרסוף, אף אחד מהם לא היה בעל ממון, וגם על הרכבת עצמה, הייתה קבוצה של עשירי בודפשט שהם תרמו את הכסף, את הכופר. כל היתר לא היו בעלי ממון. כל היתר היו חבר'ה צעירים, חברי תנועות הנוער. השומר הצעיר, ביתר, המונים, ממש, תקשיבו, הייתה איזושהי סלקציה, הייתה,
היו 800,000 יהודים בהונגריה רבתי. לא כולם יכלו לעלות לרכבת הזו. בפרט שהרכבת הזאת הייתה אמורה להיות חלום הראווה, כאילו הצעד הראשון בהצלה הגדולה. איתמר כותב, ז'וז'י, האם תוכלי להזכיר את הפעם שאביך נחטף מבודפסט? אני לא כך מכירה את הפרטים מיטב, אבל מכיוון שההונגרים הבינו שיש מתרקמת איזושהי עסקה בין היהודים לבין הגרמנים, אז הם חטפו גם את אבא שלי וגם את הנזי ברנד, ניסו להוציא מהם את פרטי העסקה, את ההצעה שביתה ברן נסעה לקושטה, וזה גם מקום לציין את הנזי ברן, שגם היא לא זוכה לכבוד ולעיקר שמגיע לה, כי הייתה אישה מדהימה, והיא עזרה מאוד, היא הייתה יותר פעילות בוועדת עזרה והצלה, והנזי גם הוקטה מכות קשות על ידי הונגרים, ובסופו של דבר הגרמנים הציעו אותם כי הם רוצו שהעסקה תצא לפועל. אוקיי. גם רחל גבעון שואלת, תוכלי לספר על חייו של קסטנר בתקופה שלפני פרוץ המלחמה, וכיצד הגיע לקשרים עם הקצינים הגרמנים? בתקופה שלפני המלחמה, כפי שאמרתי, הוא סיים את לימודי המשפטים, ויותר עניינה אותו פוליטיקה, אז הוא הפך להיות המזכיר הפוליטי של דוקטור יוסף פישר, שלימים נהיה חמור, סבא שלי, מצד אמא שלי, וגם לפני כן, גם בתקופה שלפני המלחמה, הוא היה מתווך בזכות התפקיד הפוליטי שהיה לו, הוא היה עוזר ליהודים שנקלעו לצרות בקלוז' ביום הולדתו. האם בתור... אבא שלו, שנייה, הוא היה אח הצעיר, היו שלושה אחים, אבא שלהם היה תלמיד חכם, והאימא הייתה מפרנסת, והוא ואחיו סוג של חזרו בשאלה, הם היו ציונים ולא דתיים, ופעם לפני הרבה שנים בא אליי בן אדם מאופקים, במיוחד בא בשביל לספר לי ההורים שלו במוצאי יום כיפור ברכו אותו, שלוואי והוא יהיה בן נאמן כמו הבנים של קסטנר, שלמרות שהם כבר לא היו דתיים, ישבו עם אבא שלהם בבית הכנסת, מכל נדרי ועד צאת יום כיפור. זה כאילו אחת מתעודות היושרה כאילו ששמעתי עליו מהזמנים של לפני המלחמה. ההורים שלי היו אנשים עם מה שנקרא תאוות חיים, ז'ואה דביברה, הם מאוד אהבו מוזיקה, בעיקר מוזיקה קלאסית, אבא שלי מאוד אהב אופרות, היה יושב ושר כאילו יחד עם הקלטה ברדיו, מה שזה לא יהיה, ידע את כל המילים בעל פה, האופרה החביבה עליו הייתה דווקא חליל הקסם של מוצרט. היו באים חברים, היו להם מסיבות, שמתמיד הייתי, כשידעתי שיש מסיבה, הייתי מתעוררת באמצע לילה, הייתי ילדה קטנה, הייתי באה, וכאילו כולם מאוד סמכו איתי, והייתי מקבלת ממתקים, ואז הייתי חוזרת לישון, כך שאני מאוד זוכרת את הקטע הזה, והיו יושבים ושרים, ושירה ככה בציבור, וזו הייתה תקופה קצרה, אבל היא מאוד משמחת. מה הייתה השאלה השנייה, כאילו? קודם כל, כמובן, תודה גם על שיתוף. האם הוא דיבר או סיפר? שולה שואלת, האם בתור ילדה הוא דיבר או סיפר איתך על הדברים האלו? לא. פעם היחידה שהוא הזכיר,
את השואה, זה היה אחרי פסח הדין של הלוי, הוא ישב בקורסה הזאת שאני יושבת בה כעת. אני זוכרת את זה, אחד הדברים שהיו חרוטים מזיכרוני, הוא ישב ברגליים מסוכלות עם סיגריה ביד, וקרא לי לבוא אליו, ואמר לי שעכשיו אני אשמע הרבה דברים רעים על אבא שלי, אבל שאני אזכור תמיד שהוא עשה כמיטב יכולתו להציל כמה שיותר יהודים. והייתה נימה של דחיפות בקול שלו, שאילו הוא לא היה מספיק לומר לי את זה, באותו מעמד הוא עלול לא להספיק לומר לי את זה. כמה שהייתי צעירה, אני זוכרת את זה, את הדחיפות הזאת בכל, כאילו שהוא היה חייב להגיד לי את זה כל עוד אפשר. אבל הוא לא סיפר לי על ההצלה, ולא דיברו איתי על השואה. אני שמעתי מסתביב, אני שמעתי, כי גם הילדים קראו עיתונים והיו זרוקים. מה אמרו הילדים בכיתה? כאילו, מה שהיה כתוב בעיתונים. מה הם אמרו הילדים בכיתה? הם קראו לי קסטנרית, זה השם גנאי. אני אומרת, הם קראו לי קסטנרית, זה היה שם הגנאי שלי. אמרו שאני נאצית, ואני בת של רוצח, ו... אז השנאה עדיין קיימת במידה מסוימת, ויש קושי רב בהנצחה של קסטנר. האם לדעתך זה משתנה? א', זה השתנה מקצה לקצה, על מה את מדברת? בשנת 61, ביקשתי מהסדרן בקולנוע שישמור לי על כרטיס בשביל אמא שלי. הוא שאל איזה שם, אמרתי לו קסטנר, הוא ירק לי בפרצוף. לפני שנתיים הדלקנו נר זיכרון בכנסת, בכנסת ישראל, אבל עם ועולם. כך שבגלל זה אני אומרת, זה שיש עוד אנשים שמקשיבים לדמגוגים שמדברים נגדו, אז הם מדברים. היום כמעט בכל מקום ששומעים שאני מציגה את עצמי, מיד לוחצים לי את היד ביראת כבוד. אז ז'וז'י, תודה רבה. אנחנו נשמע גם את חוקר השואה אריה ברנע שנמצא איתנו כאן, ויוכל גם לענות על שאלות, וגם יספר עוד פרטים היסטוריים על הסיפור. כמובן שאם יש משהו נוסף שאת תרצי להוסיף, את מוזמנת. שלום, אריה ברנע. אתה איתנו כאן, אנמיוט. טוב, עד שאנחנו נצליח לחבר גם את אריה, אני כן רוצה להמשיך עם השאלות שנכתבו כאן. גם אם יש דבר נוסף שאת רוצה להתייחס אליו, נשאלת כאן השאלה. אני אשמח לענות על שאלות, אני כאילו אשמח לענות לאנשים על שאלות שמעניינות אותם. כן. אז האם אבא שלך ידע גרמנית, שואל שחר רג'מי? האם זה לא גרם לו לסיוטים או חרדות או חששות לפגוש אנשים שהיו שותפים לרצח נוראי כזה? הוא למד בלימודים אקדמיים, הוא למד בגרמנית, וזה הייתה לו כמו שפת אם. ואת הדוח שהוא כתב לוועדת עזרה והצלה, הוא כתב בגרמנית. דיבר גרמנית על מוריה. נשאלת כאן גם השאלה, מה ידוע, מרתה שואלת, מה ידוע לך על זה שבזמן אשפוזו אחרי העירייה הוא נחנק למוות? שמעתי את השמועה הזאת, אני לא חושבת, אני אחות ומה ששם מהסיפורים, עם הידע שלי היום, אני פשוט הבנתי ש... אילו זה היה קורה היום, הוא לא היה מת. אפשר היה להציל אותו, אז עוד לא הייתה הנשמה מכנית, והריאה נפגעה תוך... בין שאר האיברים שנפגעו ביריעה
אז גם הריאה נפגעה, והיה שם זיהום, והייתה לו, הייתה לו בעיה בריאה, וזה מה ש... אנטיביוטיקה לא הייתה אז כל כך מפותחת, ולא היו מכשירי הנשמה. אני לא חושבת, אני חושבת שזה סיפור קונספירציה. לעומת זאת, כאילו, אני בטוחה בזה שמי שנתן הוראה לרצוח אותו היה דוד בן גוריון, והוא שיתף, מי ששיתף איתו פעולה היה ראש השבת דאז עמוס מנור, שכעס עליו שהוא לא הציל את אבא שלו ואת המשפחה שלו מקלוש, שכשהאנשים שהגיעו מקלוש לרכבת, לאבא שלי לא הייתה שום נגיעה לרשימה שנשלחה. לא אבא שלי בחר מי ישלח. הם קיבלו אישור להציל 250 איש מקלוש, ולא אבא שלי הרכיב את הרשימה. טוב, הנה, עכשיו אני יכול לדבר. שלום זוז'י, מה שלומך? שלום. אני מסתכלת אותך. אני רוצה לפגוש אותך, אבל תסלחו לי, כל האנשים פה מפריעים קצת. שלום תל אביב, שלום לכל החברות והחברים. אני מבקש להתייחס לאחת השאלות מהצ'אט, שנוגעת לסוגיה של אזהרת הקהילה היהודית. זאת אומרת, הנה אחת הטענות הכבדות ביותר נגד קסטנר, שהוא ידע את המתרחש לגבי הרצח ההמוני בפולין, בארצות אחרות, ואת הצפוי ליהודי הונגריה, לפני רוב האנשים, ולא טרח להזהיר אותם. ומדוע לא טרח להזהיר אותם? כי הוא רצה שהנאצים יגנו עליו וישמרו על מעמדו, והוא יציל כמה חברים שלו בשקט בשקט, מבלי ששאר היהודים יבינו את המתרחש. קודם כל זו טענה קצת לא סבירה, יש לאדם קרובי משפחה שנרצחים, ויש לו חברים טובים, הוא אדם שפוי, ואיך ייתכן שאפילו לגביהם הוא לא מעוניין שהם ינצלו? יש אפילו כאלה שטענו, רק לא מצאו את המקור לזה אף פעם, שקסטנר ביקש מהיהודים לעלות על רכבות לאושוויץ. טוב, אז לזה אני לא אתייחס בכלל. כשיהיה מקור, אז נוכל להתייחס אליו. כל אחד אומר שהוא שמע ממישהו. אבל לגבי נושא ההזהרה, נתחיל בכך שאני, עבדכם, לא דורש שום דרישות מיהודי לגבי התנהגותו בזמן השואה. כמעט בשום מצב. אין לי מושג מה הייתי עושה. אפילו בדיעבד אין לי מושג בדרך כלל מה נכון לעשות. האם באושוויץ נכון לקחת פרוסת לחם מאדם אחר כדי לשרוד? נראה לי שכן. לתת לו פרוסת לחם כדי שהוא ישרוד? נראה לי שכן. לרוץ לגדר להתאבד כי אתה לא עומד בסבל? נראה לי שכן. להקות את החייל הנאצי שעומד לידך? נראה לי שכן. אפילו בדיעבד אין לי עצה ברורה. קל וחומר בזמן אמת. אז כאשר יהודי יתנהג כך או אחרת, נניח שרק הוא שרד. יש לנו טענה לשורדים? לאלה מביניהם כמעט 200 אלף שחיים בישראל, אנחנו שואלים אותם, גם בעלי תפקידים ציבוריים שבהם, תראו לנו את מי הצלתם. אתה חי, איפה אחיך? למה לא הצלת אותו? ברוך השם, זה לא סוג השיח שמקובל בחברה הישראלית לגבי ניצולי השואה. אנחנו מתפעלים מההישרדות שלהם, וכך זה צריך להיות. עכשיו בא יהודי, ואומר, הייתי בתפקיד ציבורי, לא בכיר. מספר 2, בתנועה הציונית, שהיא 4% מהיהודים ההונגרים, שמגיע ממחוז בשליטת רומניה, לא מוכר בקהילה, פתאום כל האחריות על כתפיו. היהודים בכלל, כמנהיגים ואחרים, לא יכולים היו לקבל החלטות שגרתיות נורמליות באותו זמן. אז דווקא הוא. עכשיו, לא סתם דווקא הוא, שמראש אין לי טענות אליו, ואני לא שופט לחומרה אף יהודי על התנהגותו בתקופת השואה, דווקא את הנאצים כן. אני רואה את שאלת ההזהרה, בתור שאלה שמבוססת על אי-הבנה עם כל הכבוד. כמובן, מי שחושב אחרת ממני לא מבין, אבל אני אומר את דעתי. נתחיל בזה שבמשפט קסטנר, 54, 55, עד סוף 54, עלו כמה וכמה יהודים ניצולי שואה שליבי איתם, כולל יהודים, דוד קץ ואחרים, מהעיר קלוז', העיר של קסטנר, שאמרו לו הוא רק אמר לנו, היינו ניצלים, זה פשוט מאוד. היינו מצילים את המשפחה שלנו. לא היו שלבים לאורך השואה שבהם יהודים כבר הבינו, בשלב מאוחר, בפני מה הם עומדים? האם כתוצאה מזה הם הצליחו להציל את עצמם ואת משפחתם? בדרך כלל לא. איזו יכולת הייתה להם בכלל. אבל
אילו ידעתי, אומר הניצול, ואני רק רוצה לחבק אותו, ואין לי מה להגיד לו. ואני אומר לו, גם לו ידעת, לא היית משנה את ההיסטוריה כנראה, נדמה לי שלא. עכשיו, מעבר לזה, מה זה לדעת באותו זמן? בואו נחשוב לרגע, נקודת לראות פילוסופית, פסיכולוגית, מה זה לדעת? זה לא לקבל את המידע, לקבל את המידע, להבין אותו, להאמין בו, ולא להדחיק אותו. בדיוק הפעולות הנפשיות האלה, שיהודים בתקופת השואה לא יכולים היו לעשות. עכשיו נעשה את המעשה, שנבדוק את ההיסטוריה, ונראה את הרגע שבו קסטנר ואחרים הובילו אזהרה קהילתית. ומה יצא ממנה? קודם כל, בעיר של קסטנר, בהחלט פחדו פחד מוות. היהודים פחדו בכלל. והייתה קבוצה משמעותית שארגנה בריחה אל מעבר לגבול הקרוב, לעיר הרומנית טורדה, ורובם הגדול נרצחו בדרך. אז אני שואל אתכם, אפילו בדיעבד, מה בטוח יותר? להישאר בעיר? להירצח בדרך כשאתה בורח? אינני יודע. לא כולם גרו ליד יער וליד הגבול, וליד ארץ שאפשר לברוח אליה. הרוב לא, אבל אפילו אלה שגרו, מהעיר של קסטנר. אין לי תשובה, אין לי טענות שבחרו, כל הכבוד שעשו את זה. אבל התוצאה הייתה די עגומה. קסטנר, יחד עם משה רוזנברג, ראש מחלקת ערי השדה בוועדת ההצלה, ואחרים, ארגנו מפגש של מדריכים בתנועות הנוער הציוניות. השומר הצעיר, ביתר, בני עקיבא, חלוץ, כמעט כאילו דיברנו על 2021, חוץ מהחלוץ. והאנשים הצעירים האלה, בגיל 20, התבקשו בידי התנועה הציונית לעשות פעולה די מטורפת. קסטנר היה בהחלט שייך לאלה שהודות לקשרים שלו, והודות לטיפול בפליטים שברחו להונגריה מארצות אחרות, ידעו יותר. הוא גם האמין בידיעות האלה לפני אחרים. דווקא למרות העובדה שהוא היה עובד האדם אופטימי, פה הוא היה פסימי. והם אומרים לאותם מדריכים, נא לנסוע בלילה ברכבת לכל הקהילות הגדולות והבינוניות בהונגריה. והמדריך בן ה-19 ילך לראש הקהילה, שהוא או חרדי או נאולוגי מין רפורמי, בן 70, ובחדר שלו יסביר לו שעומדים כנראה לרצוח את הקהילה היהודית, כפי שעשו בפולין, ושמי שיכול לברח, ומי שרוצה יפנה לתנועה הציונית, יקבל קצת תעודות מזויפות, אולי כמה אקדחים. המסרים לא היו אחידים בין כל המדריכים, זה מה ששמענו. אחרי יומיים חוזרים המדריכים, רגע לפני כניסת הנאצים, ומתכנסים שוב עם ראשי התנועה הציונית, ואומרים, אף אחד לא האמין לנו. אחד, ראש קהילה אחד. איך חרדי בן 70 יתאים לבחור מתנועת נוער בן 19, ויחשוב שהוא מבין את הפוליטיקה והמתרחש בעולם יותר ממנו, שטויות. גם פערי הגיל וגם הפער האידיאולוגי. ראשי קהילות ציונים לא היו בכלל. ויותר מזה, מי יכול לעכל את האינפורמציה הזו בכלל? עכשיו רבותיי, בדיעבד, מתוך המשפחה אני יודע, שקסטנר הסתגר בחדרו בבית יומיים. הוא היה שרוי בהלם, שאף אחד, אבל אחד, לא מוכן להקשיב. הוא לא היה בטוח בזה שאם יקשיבו ינצלו. הנאצים נכנסו 3 ימים אחרי שהפרויקט מתחיל, ב-19 במרץ. ועכשיו נוצר סיכוי תוך מחלוקת ופלורליזם בתנועה הציונית. סיכוי מסוים להצלה. תנועות הנוער הציוניות בהונגריה פעלו פעולה עצומה בכיוון של הצלה, שותפות להקמה של בתי ילדים ומקומות מחסה, תעודות מזויפות, הברכה. הנציג הדתי-לאומי, משה קראוס, יריב מר של קסטנר, עוסק בהצלה יחד עם תנועות הנוער, ויחד עם השוודים והשוויצרים והשגרירויות. קומוי, ראש התנועה הציונית, עוסק בהצלה דרך מסע ומתן עם בעלי תפקידים הונגרים. כולם מצילים קבוצות של יהודים. יש יהודי אחד, שבדיון הראשון, בנוכחות קראוס, יחד עם קומוי, ראש התנועה הציונית ואחרים, אומר רבותיי, כדי להציל, אנחנו צריכים לגשת לנאצים ולהציע להם את זה. ידוע קסטנר כאדם מבריק, מה השטויות האלה שהוא אומר? להציע לנאצים להציל? אז הוא אומר, הלוואי שיצליחו גם האחרים, אני חושב שאין זמן לשחק. רק הנאצים מסוגלים, אבל למה שהנאצים יעשו את זה? אומר קסטנר, בין הנאצים יש כאלה, שמה שהם צריכים עכשיו זה דרך מילוט. הם מבינים שעוד מעט הרוסים פה, הם צריכים כסף בכיס, הם צריכים אליבי. אייכמן לא, אייכמן הוא אידיאליסט, אבל אחרים כן. אם ניתן להם כסף ונבטיח
לספר את הטובות עליהם באוזני הרוסים והאמריקנים. כשהכל ייגמר, אז אולי יסכימו. אמרו, אתה מוכן להיכנס לנאצים להציע להם את זה? אמר כן. ובדיון הזה גם עלה הרעיון הראשוני שהוביל בסוף לרכבת עם 1684 יהודים. המתנגד היחיד באותו מקום, לא כולם דיברו, אבל המתנגד היחיד שאמר בשום אופן לא, היה קראוס, שהזכרנו אותו. הוא חשב שהדרך היא לפנות לשגרירויות, הוא עשה דברים טובים במישור הזה. אבל קסטנר נכנס למערכת של עסקאות הצלה חשאיות, אני מדגיש את שם התואר. הוא הרי לא יכול לפרסם ברבים שהוא משחד קצין נאצי. המפקד של הקצין הנאצי הזה יהרוג אותו. אסור שאייכמן ידע את כל המתרחש, וגם אנשים אחרים. הוא בוחר לו את האנשים שלפי המודיעין שיש בידו, הם אלה שילכו בכיוון הזה. וזה קורה מתחת לשולחן. הוא נותן כסף, גם למדינה וגם לאנשים פרטיים, מבטיח סכומי כסף שאין לו, מבטיח שיש לו קשרים אדירים בעולם ואין לו, ואז בסופו של דבר מצליח להציל רבים מאוד. עכשיו, למה הוא לא הזהיר? קודם כל, טכנית, לאחר שהנאצים השתלטו על הונגריה, היכולת להזהיר את הקהילות הייתה קרובה לאפס. אבל למה הוא לא מזהיר, מנסה להזהיר? הוא היה אופטימיסט, אני אמרתי. מפני שעמדה בפניו הבחירה, לנהל מסע ומתן חשאי, שהוא חשב שיוביל להצלה, הוא אגב יכול היה גם לטעות, או להזהיר, לא להזהיר ולנהל מסע ומתן חשאי. והוא חשב שחובתו היא להציל נפשות, ולא להרבות אינפורמציה. ואני רוצה לשאול את החברים, ראש המוסד היום יודע, חוץ ממכונות הנשמה, יודע עוד כמה דברים שאנחנו לא יודעים על מצבנו הביטחוני, אז למה הוא לא מזהיר אותנו? כי אם הוא יזהיר אותנו, יוסי כהן, ויספר לנו כל מה שהוא יודע, אז יכול להיות שמאה אלף איש בישראל יארזו את המזוודות, וכאשר ניתן יהיה, יברחו לחוץ לארץ. יספר את הכל על איראן והכל על החמאס. הוא לא עושה את זה, מפני שהוא חושב שחובתו, אפילו הפורמלית, היא להציל אותנו, לא לידע אותנו. ולפעמים שתי החובות מנוגדות זו לזו, אפילו במדינה עצמאית ודמוקרטית כשלנו. קל וחומר בתנאים ההם. ומי שאומר על אבא שלו שהוא היה ניצל, הוא ידע את הכל, אז אני מחייך. ניצול שאומר את זה על עצמו, כבר אמרתי שאני מחבק אותו. אבל כאשר אנחנו מנתחים את המצב ושואלים איזו חוצפה, איזו זכות הייתה לו, לא לספר את מה שהוא יודע על אושוויץ. אז אני שואל, איזו זכות הייתה לו לדעת שלפי שיקול דעתו, הוא יכול להציל אנשים בדרך שונה לגמרי, והוא היה מוותר על הדרך הזאת, ועושה את המעשה שלדעתו לא יציל נפשות. הוא מספר ואומר, אני את נפשי הצלתי, לוקח תעודה מזויפת אחת, ובורח עם אשתו לשוויץ. את זה הוא לא עשה. הוא נסע לשוויץ, לראות שהמשלוח הראשון של הרכבת, 388 איש, הגיע לשם בשלום, כי הוא לא האמין לנאצים. והם הרשו לו לנסוע, כי הם הבינו שהוא יחזור אליהם. והוא חזר אחרי שוויץ, המשוגע הזה. אולי זה הרגע הדרמטי ביותר. אנחנו לקראת סיום, ואם תוכל להתייחס גם לדרכים בהם הציל שלא רק הרכבת, אלא לפני הרכבת תעודות, אישורים. טוב, יש פה שני שלבים. בשלב הראשון, באמת, הוא היה מעורב מאוד כאחד המובילים, לא המוביל, כאחד המובילים, בפעילות הכללית של קליטת הפליטים מאוסטריה, גרמניה, סלובקיה, פולין. תעודות מזויפות, מקומות מסתור, זה נקרא בעגה הביטחונית התמימה שלהם טיול בעברית, אף אחד לא יבין מה זה טיול. ואחר כך, כשהנאצים הגיעו לשם ורצו להבריח אותם למשל לרומניה, לארצות אחרות, זה היה בטוח יותר, הם קראו לזה רטיול. גם בזה הם עסקו. אז זה עניין אחד. אחרי הרכבת, או במקביל לרכבת, קסטנר היה עסוק במסע ומתן בכל מיני כיוונים. ואני אגיד את זה בקצרה שני דברים. האחד, הוא התעסק בשאלה של גורל גטו בודפשט, בערך 100,000 יהודים ששרדו ולא גורשו לאושוויץ, באמצעות מסע ומתן עם הפושע הנאצי בכר. הוא התעסק בשאלה של מחנה העבודה שקם ליד העיר וינה, מחנה שטרסוף, שבו ניצלו כנראה רוב האנשים שגורשו לשם, 13,500, והוא השתדל לשכנע את הנאצים להיטיב את גורלם של המגורשים. הוא ניהל עם בכר מסע ומתן, שהוביל לזה שהם נסעו יחד באפריל 45 לשלושה מחנות ריכוז, כדי ששניהם יחד ישכנעו את מפקד המחנה, להפר הוראה שקיבל,
ולא לחסל את רבבות האסירים האחרונים. האסירים לא חוסלו, הנסיעה בתנאי הפצצה ומלחמה נעשתה, קסטנר דיבר, בכר דיבר, קסטנר רצה להציל, בכר רצה אליבי, היו שיחות שהתנהלו בלי קסטנר, כשהוא עומד בצד, סודיות בין החברים הנאצים, יכול להיות שלא רצחו את כל היהודים, כי הדרכים היו פקוקות ולא היה נשק וכל מיני טענות אחרות. אני רוצה לכן להגיד דבר השני והאחרון, שכדאי להעלות לדעתי, בהקשר הזה, ברגע הזה. נניח לרגע, הנחה שאני לא מקבל אותה, אבל בואו נניח את ההנחה, שלגביה אין מחלוקת, שקסטנר הוביל את ההצלה של 1684 אנשים, נקודה. לגבי כל שאר הדברים, הוא נסע, הוא חזר, הוא דיבר, הוא צלצל, ולא עשה כלום. ומי שניצל, ניצל לא בזכותו. נניח, קודם כל, כמה אנשים מבינינו, בשיחת הזום הזו, נהגו להציל 1684 איש, בתנאי שואה. שנית, בפרקי אבות בתלמוד כתוב, במקום שאין אנשים, השתדל להיות איש. אני לא מכיר אדם אחר שהציל כמו קסטנר, ואני עוד פחות מכיר אנשים שהשתדלו כמו קסטנר. תודה רבה. תודה רבה, אריה ברנע, אלה מילים חזקות מאוד. הצטרפה אלינו גם חברת הכנסת מרב מיכאלי, נכדתו של קסטנר וביתה של ז'וז'י. שלום מרב. שלום תל אביב, שלום כולם וכולם, וסליחה שלא יכולתי לבוא קודם, אבל בזכות זה שלא ידעתי שאני יכולה, אולי שאני לא בטוח אבוא, אז שלחתי את אמא שלי, אז תדעו שזה היה שווה. כן. ותודה אריה שהוא באמת מפליא לספר, באמת, ותודה רבה על הכל. תודה. אני התראיינתי אמש ליעקב אייכלר ברשת ב', שהתחיל איתי בכל הדברים הרגילים, והתפלא מאוד לשמוע שגם היום, הוא התפלא לשמוע שזה היה עניין פוליטי של ימין ושמאל כבר אז. ואמרתי לו, גם אני התפלאתי, בתור ילדה, תמיד היו אומרים לי שטומי לפיד, שהיה תלמיד של רז'ה קסטנר בעיתון ההונגרי, הוא יקלט, הוא הימני היחידי שלא מדבר נגד קסטנר. ובתור ילדה אף פעם לא הבנתי מה קשור ימין ושמאל השואה. ואז הבנתי, וכשצפיתי בסרט שאני ממליצה מאוד מאוד לכולכן ולכולכם להיכנס, אם יש לכם אמזון, וגם אם לא, אז אפשר לראות אותו בלי כאילו להחזיק את כל הקומבינציה הזאת של אמזון, את הסרט שעשתה במאית אמריקאית גלן רוס, קוראים לו Killing Kastner, להרוג את קסטנר. עומד שם אורי אבנרי המנוח, שפעם אז היה עמוק בימין הקיצוני, ומספר על איך הוא והחבר שלו שמואל תמיר זיהו בקסטנר הזדמנות להיכנס בדוד בן גוריון, ואולי אפילו להפיל את דוד בן גוריון ואת הממשלה שלו. לא הטרידו אותם הפרטים. העניין עצמו, אם זה נכון או לא נכון, זה ממש היה לא רלוונטי. זאת פשוט הייתה עבורם הזדמנות פוליטית לפגוע בבן גוריון ובמפאי, ופשוט הלכו על זה בכל הכוח. באותן, זה מדהים, אבל זה אותן שיטות. אורי אבנרי היה בבעלותו השבועון המאוד פופולרי והמאוד פופוליסטי, העולם הזה. שמואל תמיר בכלים משפטיים, וביחד היידה על הראש של קסטנר. והמורשת הזאת שנשארה, המורשת של חלוקה ימין-שמאל דווקנית ומנגחת, משמשת גורמי ימין קיצוניים גם היום בניסיון לתקוף אותי, וכמובן את מפאי ההיסטורית, שזה אף פעם לא נס לחו של התרגיל הזה. ואמרתי לאייכלר אתמול בלילה שאני באמת כל כך הייתי רוצה שכבר השיח הזה ישתנה, לא בגלל קסטנר, אלא בגלל שמבחינתי הלקח הכי משמעותי שאני באופן אישי לוקחת מהסיפור של סבא שלי, זה שהוא סירב להיות קורבן. במקום שבו נכתב עבורו התפקיד של הקורבן האולטימטיבי, אין יותר מזה, יהודי מול הצורר המוציא לפועל של הפתרון הסופי, הוא פשוט סירב להיות
קורבן, והוא בחר לעשות את הדבר החתרני הרדיקלי מכולם, וזה פשוט למצוא מה לעשות, ולהתעקש, להיות, אומרות את זה, כאילו שתהיה לו agency, כלומר, סוכנות משל עצמו, אוטונומיה אמיתית, לפעול. ארי קרא לזה להשתדל להיות איש, ואני אומרת להיות איש לא רק במובן של פשוט ההצלה, אלא פשוט במובן שלא לקבל את תפקיד הקורבן שמישהו אחר החליט עבורך. ואם אנחנו במדינת ישראל, אני אלמד את הלקח הזה וניישם אותו, וואו, יהיה לנו פה הרבה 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 יותר טוב. אז אני מאמינה שאנחנו עוד יכולות ויכולים לעשות את זה. אלוהים יודעת שאני מושקעת בעשייה הזאת בכל תחום. וגם אתן ואתם, אני יודעת, אנחנו פה דרך דרכנו, עוד ארגון מארגונים רבים ונפלאים שמחליטים לעשות, ולא רק לסבול מהדברים המאוד קשים שקורים במדינת ישראל, בטח בימים אלה. ואני אומרת לכן שאנחנו נצליח. אז זה המסר האופטימי שלי לצאת היום הזה, יום הזיכרון הזה. מירב, תודה רבה שהצטרף ותודה רבה שדיברת. זה מעניין מאוד. גם כמובן המון המון תודה לז'וז'י על שענית על שאלותינו, חלקת איתנו את הסיפור של משפחתך. כן, כמובן. אני יכולה להוסיף משפט? כן. יש עוד כמה לקחים מכל הפרשה הזאת, ו... מי שעזר לי כאילו להגיע למסקנות האלה היה דווקא מר ברנע. אחד מהם זה שהגבורה היא לא תמיד בקצה הקנה של האקדח או הרובה. יש סוגים שונים של גבורה. ואחד מהם, כשאדם כמו קסטנר נכנס למשרד של אייכמן, זאת גבורה עילאית בשביל להציל את בני עמו. וזה גם... כל פעם עולה במחוזותינו, הקטע של האם לשאת ולתת או לצאת למלחמה. ומכל הדיונים שהיו סביב הקמת הממשלה, הקטע של האם נלך או לא נלך לקואליציה עם הרשימה המשותפת עם ערביי ישראל, רבותיי, כבוד האדם לא ניתן לחלוקה. כולנו, כפי שאמר היה יפין, כולנו בני אדם, ואני חושבת שזה הלקח הכי חשוב, להיות אדם. אז תודה. תודה רבה על הסיפור הזה, על המילים האלו. הסיפור הזה הוא עצום בחשיבותו, במיוחד כיום. אני חושבת גם שההתמודדות עם סיפור כזה הוא דוגמה לכך שעלינו למגר שנאה ופילוג ולהבין את ההשלכות שלהם. תודה לאריה ברנע על הפרטים המרתקים שאתה יודע לתת לנו. וכמובן, תודה לכם, כולכם וכולכן, הצופים והצופות בזיכרון בסלון של דרכנו. למי שירצה לשתף או לצפות שוב, כל השיחה נמצאת בעמוד הפייסבוק של תנועת דרכנו. אתן מוזמנים ומוזמנות להגיב שם, לשתף ולהסתכל על זה שוב ולשלוח לאחרים. תודה רבה, אני יודעת שבזום זה שונה, ואני מקווה שנוכל בקרוב לשבת ביחד ולעשות שיחות כאלה גם לא רק דרך המחשב, אבל זה גם אפשר לנו להכיר ולראות כל כך הרבה אנשים בבת אחת. אז תודה רבה לכולם ולכולן. להתראות.